היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני אעשה לכם סרטון סופר גלמי, סופר טבעי, סופר יומיומי, לצאת לסופר, לקנות בגדים, ללכת לאירוע, סתם. אני אעשה לכם לוק זומבי שכולו ממוצרים נגישים שיש בבית. סופר כיף, סופר מרגש. אם בא לכם לראות, פשוט תמשיכו לצפות. כן, אוקיי, נכנסתי קצת ללוק יותר מדי, התלהבתי, זהו, עכשיו אפשר להתחיל בסרטון. אוקיי, אני מתחילה קודם עם לערבב ג'לטין וגליצרין בתוך קופסה. אני לוקחת בערך כפית וחצי מזה וכפית וחצי מזה. צריך פשוט כמויות שוות, ואני מוסיפה טיפה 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 מים, ומחממת את זה במיקרו בערך 30 שניות, משהו כזה. אתם תראו, אתם תחממו את זה קצת, תוציאו, תערבבו, תוציאו, תערבבו, עד שזה יהיה ממש נוזלי, ואחרי זה, כשזה קצת מתקרר, אני מניחה את זה על כל הפנים עם מקל מעץ חד פעמי כזה, ואחרי שזה מתייבש, אני מקבעת הכל עם פודרה שקופה, כדי שזה לא יהיה דביק, שנוכל להתחיל לצבוע. אחרי זה לוקחת את הליקוויד ליפסטיק של אלין בגוון בורדו כזה, ומתחילה לצבוע בתוך החורים שיצרנו ללוק זומבי, שזה יהיה יותר חלול ושזה יהיה כאילו יש דם בפנים. אחרי זה אני לוקחת מאותו אודם וגם מניחה קצת מתחת לעיניים, שאני רואה קצת יותר פצוצה ופצועה. אחרי זה אני לוקחת צלילית שחורה ואפורה, ומתחילה לטשטש מסביב לעיניים וגם על הפנים בכללים, מלכלכת אותם ממש. אני לוקחת אחרי זה שני קורקטורים, סגול וירוק, ומתחילה להניח על כל הפרצוף, פשוט שנראה הרבה יותר חיוורות ומתות, כי בכל זאת אנחנו זומבי, אז אנחנו אמורות להיות מתות. ואחרי זה אני לוקחת עוד מהצלליות השחורות והאפורות, ופשוט מלחכת את כל הלוק, שוב, שנראה קצת יותר מתים. עכשיו, את החלק הבא, המצלמה שלי החליטה שהיא לא מצלמת, אבל מה שעשיתי זה לקחתי דבק לריסים, והנחתי בכל מיני מקומות, ועל זה הנחתי שיבולת שוהל. ואחרי זה, אתם זוכרים את הדם שהכנו בסרטון DIY פצעים הקודם? אז לקחתי גם אותו, והנחתי אותו על השיבולת שועל אחרי שזה התייבש, וזה יצר מין פצעים מוגלתיים דוחים, אבל זה היה בול ללוק, וזה היה מעולה. שוב, אני אשאיר לכם את כל הפרטים לגבי בדיוק איך יצרתי כל פצע בתיבת המידע, אני כל כך מצטערת שזה לא צילם. בעיות, בעיות, בעיות. אחרי זה אני לוקחת את אותו דם שיצרנו ומתחילה לשים אותו בתוך כל השיער שלי כדי שיהיה לנו שיער פרוע ודביק, ובגלל שזה היה כזה דביק מהסילן זה היה מעולה, זה עשה לי שיער פרוע ומסריח, זה היה מצוין. אחרי זה אני לוקחת עיפרון שחור ותוחמת את הקו מים שלי ושמה קצת מסביב לעיניים פשוט כדי לקחות את העיניים שלי, בסוף הקטי גם עין אחת יותר ועין אחת פחות. אבל זהו, אני אוהבת אתכם, זה סוף הסרטון, מקווה מאוד שנהנתם ושתיצרו את הלוק הזה בבית. אם כן, עד שכחו לתאג אותי, וכמובן עד שכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ פה למטה בכפתור האדום של סאבסקרייב או להירשם כמנוי. אני אוהבת אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי.